אני רוצה להגיד לך משהו. אנחנו נמצאים פה, דבר ראשון, קויסטר מחוי נחסניה, בלי שצבו עוד אסלם, שהוא נתן את המקום, והוא עושה הרבה עם בחורים וכולי וכולי, יהודי מזכה הרבים גדול, והמוץ החיים בסרט הטוי ואין אלוקים באודו. השם יעזור, יער בגבילה בתלמינים, ויאק נטוי בידה. אנחנו פה נמצאים בצילה דממנותה של הרב הקודש רב שמיל מנדלו בשליטה. מנדלסון. ברוך השם, רב שמיל, זה רק להסתכל עליו, שווה לבוא מסוף העולם ועד סופו, לראות את פני קודשו. התלמיד הגדול של רבינו הקודש השפע חיים, הקלויזבו ברוך צם זרבן, שממש כל החיים שלו, הקלויזבו ברוך. הוא חי אותו 24 שעות. וזה הדוגמה שהאדם רוצה לגדול בעבודת השם, עסקה שרס לצדיקים. פה יש לנו דוגמה חיה, מה עסקה שרס לצדיקים עושה? יהודי שחי את הרב שלו, הקלויס מגרוב, מה לך השם צבוקויס, ומי שחי אותו, כל כך זה משפיע. בשביל זה, אני אמרתי לחוסן, שהוא נכנס בבית כזה, שפשוט יבוא כל הזמן לראות פשוט את הסבא קדישה, וזה ישפיע עליו. זה השם יעזור, יש לנו רב רויים נעים זמירות ישראל, שאני רוצה להגיד לכם, כתוב מספרים שאומנם תורה לא ירושה, צריך לעבוד על התורה, ובשביל זה מוישה רבינו רצה שהילדים שלו ייקחו אותו, ימלאו את מקומו, ודרך אגב מוישה רבינו אומר, רש"י אמר, בניי ירשו את גדולתי, לא הבן שלי. רואים מזה שכל הבנים צריכים לקחת כל אחד חלק. זה דאסטר של מוישה רבינו. אבל השם אומר, תורה זה לא ירושה. אהרון הכהן שהיה אדמו"ר, עבודת השם, מקרב אנשים, מברך אנשים, זה ירושה. הוא מתלבש יפה לכבוד ולתפארת, אבל מוישה רבינו שזה תרא זה לא ירושה. אז ברוך השם, כתוב מספרים שאומנם תורה לא ירושה, אבל מידות טובות זה ירושה. אני לא יודע אם רב אפרים תלמיד חכם כמו אבא שלו, אבל המידות הטובות הוא לקח. כמה שרב אפרים מפרגן, רואים את זה, המידות הטובות, מפרגן לאנשים. אני רואה את זה עליי ואני רואה את זה על שאר אנשים. הוא פשוט מפרגן, לב טוב. מפרגן. וזה פשוט גם הילדים שלו, בס פלויני לפלויני, אמר הסבא שלי רב שאול ברק, הרב מקשו, שכתוב בס פלויני לפלויני, כי הפלויני מכירים את הבחור, אבל הבס פלויני לא מכירים אותה, אז בס פלויני לפלויני. אז מידות טובות זה דבר גדול, שזה הולך בירישת. ואם כבר אני מזכיר, יש לנו את בצלאל, שגם כן זה הדבר, עם כל הכישרונות והכל, אבל הנקודה זה המידות הטובות, לפרגן. זה מה שאנחנו צריכים לקחת איתנו בעניין של חנוכה, שזה אהרון הכהן, הכהנים זה מידת החסד, מידת החסד, עין טועים לרוי סובילות, מה זה לרוי סובילות? כי בני השם נשמע סודון, מסתכלים מה זה נראות הנשמות, נסתכל על הנשמות בעין טובה, לפרגן. אני אגיד איזה משהו, בא לי עכשיו, שראיתי את רב שמיל, שראיתי את רב צלב, אז אני נזכרתי איזה משהו, שהפעם הראשונה שמעתי את הסיפור הזה מרב אפרים באמת, והפעם השנייה מרב בצלאל בלונדון, לא עכשיו, לפני שנה וחצי, והם בטח שמעו את זה מאבא שלהם, הסבא קדישא רב שמיל, ששמע את זה בעצמו מרבינו הקודש, הקלוזמו ברוך וחנמו. שזה סיפור שהדברי חיים היה מספר את זה באחדו של פייסלך, שהסיפור הזה, הדברי חיים היה מספר את זה. ואני רוצה להגיד על הסיפור הזה קצת פירוש. הסיפור זה ככה. היה יהודי אלפבית כזה,
שהוא לא ידע מכלום, הוא לא ידע הלכות, הוא לא ידע זה, אבל הוא ידע שמן הגיסור טוירי, אחר של פסח, הולכים, זוכלים קנייטלר. למה? כי בפסח לא היו, לא היו אוכלים שבויה, אבל אחר של פסח, שזה כבר רק מדרבונון, אז כדי להראות את הסימן שזה רק מדרבונון, היו אוכלים קנייטלר. אז הוא היה, הוא ידע שצריך לאכול קנייטלר באחר של פסח. אז היה פעם, אז הוא עשה, אמר לי, אשתו, תכין לי שר, סיר מלא של קנייטלר, והתחיל לאכול עוד קנייטלר, ועוד קנייטלר, ועוד קנייטלר, עד שהתחיל, הרגיש השם ישמע ויציל, אז לקח את כל הסיר הקנייטלר, וזרק אחד אחד החוצה. עכשיו, אמר, רוצה תראה איך אני מגיע בגללך, רוצח, החוצה, עוד אחד, רוצח, החוצה, וככה זרק את הכל. אחרי זה הוא אמר, כנראה אחרי זה התחיל להבין שלא הקנייטלר זה הבעיה, הבעיה זה הוא. פשוט, כל דבר זה טוב, אבל איך אומר המדרש? טוב זה יצר טוב, טוב מאוד זה יצר רע. גם להיות חכם, יותר מדי זה חכמולות, זה כבר לא טוב. סיפור מעניין, במקרה זה קשור לרב מסאטמר, אבל רב שמואל אומר, רב שמואל אומר ששכב לאמס משלום, בואינו מאמס הם כבר כולה חברים גדולים. אז סיפור, היה לו חסיד, היה לו ראש הקהל, רב ליטל פרידמן, הוא היה חתן של הסבא של רב שמואל ברכה, הרב ביקשו. אז הוא היה חכמנו כזה. פעם היה יהודי תמים, שנכנס לרב מסאטמר, לקבל ברכה, כשהוא יוצא החוצה, רב ליטל פרידמן ישר, הוא שואל את את התמים הזה, אתה הזכרת אצל הרבי שהשם ייתן לך סמל? אומר, אפשר לבקש מהרבי סמל? אומר, כן, אפשר, למה לא? אומר, אוקיי, פעם הבאה שאני אכנס עם פיתה, אני אזכיר שהרוצה סמל. הוא היה יהודי תמים כזה. אומר, למה פעם הבאה? למה לחכות פעם הבאה? תיכנס כבר עוד הפעם, תבקש על סכם. אומר, אפשר להיכנס עוד הפעם? כן, למה לא? אז הוא נכנס, אומר, רבי, אני שכחתי לבקש על סכם. אז הרבי אומר לו, זה הרבי הבין שזה, הרבי הבין שזה ליטל פרידמן, הרבי אומר לו, תשמע, סכם, אני לא יכול לתת לך סכם, כי יש לי בדיוק מה שאני צריך. בחוץ יש לי בפרידמן, הוא יש לי יותר מדי. אז הוא אומר, תבקש ממנו. העניין של שכל גם כן, להיות חכמולוג זה כבר לא טוב. כל דבר במינון הנכון זה טוב. אז מה אני רוצה להגיד? מה אני רוצה להגיד? הסיפור של הקנייטלר. הבעיה זה לא הקנייטלר, הבעיה זה אתה. יש כאלה, הוא ישים את זה, ישים את זה, ישים את זה. כל יהודי זה טוב, אתה צריך לדעת איך לאכול אותו. אתה צריך לדעת את הגישה. זה לא הבחור הבעיה. אתה צריך לדעת בעניין הזה, אז הוא התחיל ואז הוא פייס את הקנייטלר והכניס אותה למקום וחזרה לבית. אני אמרתי על הסיפור הזה, הפירוש של הסיפור הזה, היה פעם, היה בונגריה ובעוד מקומות, לא היה לנו ברירה, היינו צריכים לזרוק הרבה אנשים החוצה, עשינו פילוג כי לא היה לנו ברירה, וזרקנו הרבה יהודים החוצה כי לא היה ברירה, כדי שלא יקלקלו אותנו. אבל עכשיו שזה הגיע זמן גאולתכם, כי לא יידח ממנו נידח, בסופו של דבר אנחנו מחזירים את כולם בפנים בחזרה. אנחנו אומרים, הבעיה זה אנחנו, לא ידענו איך לטפל בכם. ולכן יכול להיות אותם מקומות, אני אתן דוגמאות כמו ברץ, היה מלחמת השם, היום מחזירים בתשובה, וככה בכל מקום, היום הגיע הזמן. משהו קטן, אני רוצה להגיד משהו, קודם כל, מה זה פנים חדשות צריך לדעת, שפנים חדשות, היום זה ככה מכניסים מישהו פנים חדשות, אבל פנים חדשות באמת צריך אחד שרצו מאוד שהוא יהיה בחתונה, ושהוא לא יגיע לחתונה זה מכה, ולא
שעושים סעודה מיוחדת בשבילו. אני לא אומר אני, אבל כנראה כמוני יש פה עוד כמה כאלה שהיו מאוד חשובים בחתונה. עכשיו עושים, אז זה הרעיון ההלכתי של פנים חדשות. אז אני אסיים באיזה סיפור משהו מעניין. דבר ראשון, אני שכחתי לדבר על החתן. דיברתי על הסבא קדישה ועל האבא רבי פרוי ועל המכין שם להכיר אותי, יהודי צדיק, ירי שמיים הרבים, וכולם, כל החבר'ה, רייזי ובר שלו, וכל החתן של רבי פרוי וכל החבר'ה, והרב שטיינמיץ. אבל אני שכחתי לדבר על החתן בעצמו, המלך בעצמו. יושב החתן שלפי השמועה הוא בחור גם למדן, אבל גם מבקש. גם תרא וגם אבוינס השם. וזה לא, הוא לא מסתפק במה שיש לו. בנתניה גם מחפש פה ושמה. איפה שיש לו משהו פשוט ושוי סבצומו. בחור שתרא ואבוינס השם ביחד. עכשיו אני ארצה להגיד משהו. יש לנו הצדיקים לבדוק ויש הצדיק רבי אנגל. השם יעזור. אני רוצה להגיד משהו מעניין. למה הסתובב מהשמיים שאני לא הייתי בחתונה? חשבתי משהו מעניין. הסבא רב שאול ברכה הרב מקשו, הוא היה פעם בווינה, היה רב זכותו בלזר, רב שיר לבלזר היה שם, ורב שאול ברכה עזב את הישיבה ונסע בשבת להיות אצל רב שיר לבלזר. היה שם השי בצויפר הפרשבורגו, שאל אותו לעזוב את הישיבה בשביל לנסוע לדעתנו, אמר, אני אגיד לך דבר תוארם מה שהרב אמר בשבת, אתה תבין שזה הכל שווה. היה פער שזבוי, רב שיר לבלזר אמר בטיש, למה כתוב למען תספר באוזני בינכו ובין בינכו? וזה כתוב בלשון יחיד. אחרי זה כתוב וידעתם כי אני השם בלשון רבים. אז יש גם כן איזה בלזרות שאמרו, היה צריך לכתוב ויידו. אבל לא, כשאתה מספר, אומר הרב מייל בורמן, יוסף מהלב, נכנוסים אליו אותו אדם עצמו כאן. אבל הוא עמד על משהו אחר, למה כתוב כל לשון זכר, ואחרי זה לשון רבים. אמר רב שיהיה לבלזר ככה, אמר האדם, למי סיפרו יציאת מצרים בדור המדבר? כולם היו, בשנים הראשונות בכל מקרה, כולם היו, בשנה הראשונה נגיד, כולם היו ביציאת מצרים. אפילו שאנחנו אומרים, אפילו כאילו נחכומי והכל, כי יש עניין לספר, אפילו שאני יודע, אבל בכל זאת זה לא המעדרים, כמו שמספרים את זה לאחד שבאמת לא יודע, וכולם ידעו. אמר, היה אחד שלא היה, הבנים של מוישה רבינו. הבנים של מוישה רבינו לא היו ביציאת מצרים. ככה רש"י מביא שהארון הכהן שמוישה רבינו הגיע מהילדים, והארון הכהן שואל אותו לאיפה אתה לוקח אותו, אז אמר על ראשי נימונים מצטערים, והטובו לא יוסף עליהם, אז הוא שלח אותם בחזרה. כי מוישה רבינו, אם מוישה רבינו היה עונה לו, תשמע, אתה יודע, אני לא בא לאויסים, אתה לא יודע מה הולך להיות, תשמע עד הסוף, הולך להיות ביציאת מצרים. אבל לא, מוישה רבינו, לא הבאתי על דברי חבריי, שאח הגדול, הארון הכהן אמר, לשלוח אותם בחזרה, שלח אותם בחזרה. מה הרווחנו מזה? לחורה הפסיק שהילדים שלו לא היו ביציאת מצרים, אבל לשמוע בקול אחיו הגדול לא מפסידים. מה הרווחנו? שמוישה רבינו היה יחיד במדבר שהיה יכול לקיים מצוות סיפור יציאת מצרים כהלכתה. הוא היה יחיד שהיה לו במי לספר. והרי זה היה דור דעה, אז איך שהם עשו את המצוות, אנחנו עושים. אז הוא אומר, למה תספר באוזני בינכו ובין בינכו בלשיוכי, שזה מוישה רבינו? על ידי זה ביטלתם כל הכלל ישראל, מה שאנחנו מקיימים היום סיפור יציאת מצרים, בזכות כי מוישה רבינו קיים את זה כהלכתה. מה אני רוצה לספר עם זה? מי לא היה בחתונה שבוע שעבר? רב אפרוים אבל קם למחרת, הוא רוצה לספר את זה למישהו. אין לו למי לספר, כי כולם היו. עד שנזכר שאני הקטן, החבר הטוב שלו, אני לא הייתי. בשביל איזה סיבה? היה לו למי לספר את זה. ולכן זה באמת פנים חדשות, היה לו למי לשתף בסיפור הזה. באמת דיברנו ביום חמישי שעתיים על מה שהיה, הבתים שמרדו בזה, ומי לא היה, וכל ה...
מססיפי. אז בשביל זה, אז שתדעו שכל דבר זה מן השמיים. אז זה אני אומר לחתן גם כן. החתן, למה צריך לשמח את החתן? החתן הוא כזה עצוב כזה? הוא לא עצוב. אבל החתן הוא עצוב, אתם יודעים למה? היה יושב ולומד עד עכשיו. עכשיו הוא צריך לזכור את הגמרא מדי פעם, ולדבר עם אשתו, ולחפש פרנסה והכל. אבל דע לך, צריך לקבל איסורים מהעבר. וצריך תמיד להיות בשמחה. תמיד לדעת, אני אגיד לכם משהו ששמעתי פעם מקודש קודושים, שהיינו מסתובבים ביחד בקרשת לפני 30 שנה, הרב הקודש רבי שמעון אורנשטיין שליט"א, עוד שהיה עם החליפה הקצרה, היינו מסתובבים ביחד בקרשת, אצל קודש קודושים בקרשת ורבן, אז הוא סיפר לי סיפור שהבבא סאלי, זכיס היום מלאיני, רצה לעזור, סתם ככה שתשמעו, הבבא סאלי שהגיע לארץ, הגיע קודם ביבנה, היה גר ביבנה. שם היה איזה אדם, תמיד חכם, לא חסיד כנראה, והוא דיבר עם הבבא סאלי בלימוד, הבבא סאלי היה גדול בניגלה בניסתר, ופעם אחת הוא אמר לבבא סאלי, נראה לי שבניגלה הגויים יותר חזק מהפרשים. הבבא סאלי לא ענה לו, בלילה אמר להרוס חפצים, לא רוצה להישאר בלילה. ואז הוא עבר לנתיבות. כשהיה בנתיבות, הוא פעם כתב ללובביץ' רבי, אני רוצה לעזוב את נתיבות. למה? כי מפריעים לי, לא נותנים לי לעבוד את השם, אני רוצה ללמוד, אין לי זמן ללמוד, כל הזמן אנשים, אין לי זמן, אני לא יכול לעבוד את השם. ענה לו לובביץ' רבי, ככה זה פרק רבי שמואל, לפני 30 שנה, עיקר העבודה אינה אלא ביטול אל רצון העליון. עבודת השם זה לא ללמוד, נכון שיש רגע פנוי, צריך ללמוד. עבודת השם זה מה שהשם רוצה. השם רוצה שאתה תקבל אנשים, תקבל אנשים, תעזור להם. רב ינקלה מאנטוורפן, שנהיה אדמו"ר של ביסקין נפטר, הוא היה תמיד חכם עצום, סגר את הגמרא, אמר אני מוסר את נפשי לעם ישראל. זה העניין של גדול לישראל, מסירת נפש. מסירת נפש שלנו זה פלאפל, לא אוכלים פלאפל. מסירת נפש של הצדיקים נותנים את החיים שלהם. הגמרא פשוט לעזור ליהודים. אז החתן שלי, החתן שידע, אני יודע כמה אתה אוהב את התורה, החיים שלך זה עוד גימורי ועוד פסס, אבל זה המצב, זה רצון השם. לרדת טיפה ולרדת לאשתך קצת ולהבין אותה, ושימח אשתך. איך מסמכים את האישה? אומרת התורה, נקי יהיה לביתו, תיזהר שהבית יהיה נקי. הבחור זה לא מעניין אותו, נקי, לא נקי, הוא אוכל עם היד ככה, שונט ככה, אבל האישה לא אוהבת את זה. אז צריך להיזהר שיהיה הכל נקי. למה? כי אנשים בסוד הגבורה, בסוד הצמצום, יקים ככה, הכל צריך לדפוק, וזה מאוד קשה לבחור. ואם אני הייתי פעם באומן, בראש שנה, היה שם הבן של מורוש. הבן של מורוש הוא מסכן גרוש, אבל יש לו את הניסיון. הוא אמר להם ככה בדרשה, בראש השנה שמעתי. אמר להם, רבותיי, תשמעו משהו. אמר, אני רוצה להגיד לכם משהו. היום זה לא פעם. פעם היה ברואים של בוח. היום זה לא ככה. זה אבא שלי היה אומר, ברואים של בוח זה לא מצוות עשה. זה כללה. ושזה לא ככה, זה לא ככה, זה לא מצוות עשה. אז הוא אמר שם, תבינו משהו, חבר'ה. אמר, היום זה לא ככה. אומר, מי שיבין את זה, זה טוב. אמר הרב שיק, הבן של הרב שיק, מי שלא יבין את זה, באיזשהו שלב נמצא את עצמו בחוץ. אנחנו צריכים להבין, מספר את מיילר בידרמן, שהיה איזה אישה באה לאיזה רב, לא, זה לא אישה, הגבר. הוא הגיע לרב ואומר, אשתי ככה וככה וככה, התחיל ללכלך. הוא אומר הרב, תשמע, צריך לנקוף. אז אומר, אני כבר מביא אותה שתשמע את זה מהרב בעצמו. אבל אנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא מצפים מהאישה שהיא תתכופף, כי האישה לא תתכופף, אנחנו צריכים להתכופף. היא לא למדה גמרא, ולא למדה קדיש ישראלי, לא למדה רמב"ם, מאיפה יש לך זה להתכופף? אבל אנחנו מצפים את זה מאיתנו, השם יעזור. וזה העניין שמשמח את החתן, לא משמח אותו עכשיו, עכשיו לא חסר לו שמחה, אבל לטווח ארוך להכניס אותו למצב של שמחה, שהעולם לא עובד כמו שרוצים, וזה עבודת השם, להתכופף. אמר אדמו"ר מקרצ'ב, זכרונו לברכה, מכריח רמאי
יודעים להרים מישהו, אבל הקדוש ברוך הוא לא יכול להתקרב אליו. הוא הולך בראש ככה, דוחק רגלי התחנה. אם אני והוא יכולים לדור במקום אחד, אז איך אני יכול לעזור לו? הוא מרחיק אותי. הקדוש מוריד אותו כדי שיוכל להרים אותו. זה המטרה. וככה מסופר על החזון איש, שפעם היה איזה אחד דרגאי בני כזה, שחיפש לבת שלו כאילו, כמו שרב שטיינמן אומר בדרשה, זה גייבס, כשאני ראש ישיבה גדול ויש לי ישיבה ברמה והכל, אז היה אחד כזה שהוא חיפש בחור לפק שלו תמיד חכם גדול בשביל הבטן שלו, והחזוניש הבין את זה, החזוניש שלח להציע לו איזה משהו זבל ככה בשביל שהוא ירד, אחרי זה הוא שלח להציע לו מה שהוא באמת רצה להציע לו. אז אנחנו צריכים להתכופף, כרב שרבע היה אומר שסוד המקווה, כי מתכופפים יש את הערה. וביסוד הזה אני אמרתי, וזה אני מסיים, מה אומרים ביום כיפור? אוי קוירים ונוי פלימוס ביניהם ואוים אותי תאורו. כשאדם מתכופף, שם יש את הערה, שם יש הצלחה. השם יעזור, שכל מה שדיברתי, דיברתי לעצמי, אבל זה חשוב שהחתן גם ידע מזה. אנחנו צריכים להפנים, להתכופף. לכן, אדמו"רים קשה להם להתכופף, אז עושים מנורה גבוה ככה, קשה להם להתכופף. אבל באמת התכל של המנורה, מנורה קטנה, להתכופף. זה הכוונה. השם יעזור שנפנים את הדברים, ונוכל להתכופף, והשם יעזור... זה הסוג שלך להתכופף. השם יעזור, החתן יהיה דוירס ישור מברוכם, כמו שהשאר שלי אומר תמיד, מה זה דוירס ישור מברוכם? שיהיה ישר, לא כמו באותו מסורת של האבא והסבא, שלא יהיה זיגזג כזה, דוירס ישורים. השם יעזור שיהיה הכל בדרך שראית בצם, בעצם המשפיע, בעצם אבא שלך, אבל אפשר להוסיף מה שתקבל מאשר, להשאיר בשמחה, ומה שתקבל מהסבא קדישה, אפשר בטהרה. הקראת של רבא היה אומר, להוסיף זה לא נקרא לשנות, להוריד זה נקרא לשנות, להוסיף זה לא לשנות, כי אם כן אמר, אז כל החסידות זה שינוי, להוסיף זה לא בעיה. היה אומר ככה, זה קיילי באמרי, אלה קיילו מברי ממני. היסוד צריך להיות אלה קיילו מברי, אבל אחרי זה אפשר להוסיף, תמיד עם כסידו, בסוף עם גייל פיסו. השם יעזור שתוכל להוסיף מויסי מויד כל הזמן, ויהיה לא יוסיף שם ברוכם, ואני מברך, לשמח יהודים וגם המחית מי שיצטיח מהירת שמיים שלו להכניס את התמימות בפשוטים בבית ולכל החברים, והשם יעזור עשה בקדיש של רשמי עד 160 כמו הרב מוכל היה אומר 160, שהשם יעזור שיחיה 160 פלוס. למה פלוס? כי אני למדתי באיזה מקום אמרתי 120, איזה חבדניקים אמרו לי למה הרב מקלל, אנחנו רוצים חיי נצח. מי אז אני אומר 120 פלוס, אז פה אני אומר 160 פלוס, והרשת אני אומר בלוך, שמי לא מכיר אותו, אפילו ראש הממשלה מכיר אותו. השם יעזור.